שלום לכולם, פנחס מסילפסופט. עדכון קטן, לא סיימנו, אבל מי שזוכר את האתר הזה הוא טיפה התקדם. יש לנו סליידר בדף הבית. הווידג'ט הזה כבר פה, עם תאריכים, עם עובד, מתפקד. הוספתי כבר איזשהו אלמנט פה, עוד 2-3 אלמנטים, ובעצם דף בית גמור. דף ה-Facilities, הדברים שיש פה הם דפים. דף ה-Facilities כבר יש לנו את ה-Booking Inline, גם כן עובד כמובן, יוטמע בכל עמוד באתר שיש לו את ה-Page Title, שזה אומר כל הדפים והפוסטים חוץ מדף הבית ודף הרומס. ב-Facilities עשיתי דבר פשוט יחסית, ויזואלי לא רע. טקסטים כמובן זה טקסט דמה, גלרי וזה אני מעדיף לדלג לשנייה אחת. יש לנו פה קונטקט אס, דף צור קשר, הוא נראה יותר מדי ארוך. אני הייתי רוצה, אני הגדרתי פה כבר סרגל צד, ואני הייתי רוצה גם לדף הזה לתת אותו. הנה, הוא נראה יותר נורמלי כבר. כמובן אפשר לשחק פה עם העיצובים או טיפה וכו' וכו'. דף הבלוג. דף הבלוג זה בעצם דף שמרכז את כל הפוסטים שנרשמו, שפורסמו. אני יצרתי פה איזשהו פוסט דמה עם טקסטים ועם תמונה. אתם יכולים לראות כמה נקי זה. בגלרי אני בחרתי להציג לכם כמה גלריות ולתת קצת נפח לפוסטים. אז בעצם הקאפל גלרי, לחיצה עליו, תביא אותנו לבלוג למעשה. אם תשימו לב, יתווספו פה כל מיני דברים. הגלריה הזו זו גלריה שתצוגה הראשונה היא מראה סליידר, ניבו סליידר. לחיצה עליה תפתח את הגלריה הזו, שזה פריטי פוטו, גלריה נחמדה מאוד. ניגש לגלריה השנייה. הגלריה השנייה היא גלריה מתוחכמת מעט. יש לי שליטה, אני יכול להגיד לו תציג את הכל, או אני יכול להגיד לו תחד לי כפתור. לחיצה על תמונה תפתח גלריה מקסימה כזו. יש לי פה תצוגה של מקדימה של התמונות, כך שאני יכול לנווט מכאן, ואני יכול פשוט להגיד פה פליי ולהמתין בסבלנות. התמונות תתחלפנה מעצמן. כמובן שאני יכול לזוז פה, אני יכול לזוז עם המקלדת ולצאת עם המקלדת. אז זה גלריה אחת. הגלריה השנייה שלנו זה היינו פה. הגלריה השלישית שלנו, שמתי אותה כאן בתור דף, שזה בעצם image grid רגיל. תמונה נפתחת, גם פריטי פוטו וכו' וכו'. אתם בטח שואלים את עצמכם איך נראה דף הרומס. אז הוא התקדם לא רע בכלל. טוב, פה בגלל שאני מחובר, אתם רואים את הסרגל הזה? אז אני רואה פה סלייד, אבל אם אני אגש לדפדפן אחר, אז הנה, אין שום בעיה. כך נראית כרגע התבנית שהיא בעבודה. היא מתקדמת בעצלתיים, כי אנחנו עובדים כרגע על זה שהכל פה יעבוד גם למי שנטרה ל-JavaScript, אם בדפדפן ואם בסלולר שלו. אז אני מעריך שבימים הקרובים התבנית הזו תהיה גמורה. כמו שאתם רואים, אנחנו מנסים טיפה לשבור את השטנץ, את הבנליות שקיימת בתפסים האלו. יהיו פה דברים יפים, אתם תראו את זה בסרטון הבא.
כאשר בעצם האתר גם מתקדם מצד אחד והתבנית מצד שני. אז זהו, היה קצר כמו שחשבתי שיהיה, ונתראה בשמחות.